ניוטון וכוח המשיכה. כתבה ריקי זקן. יום ראשון ראה ניוטון את השמש בחלון. יצא ניוטון לטיולון. השמש נחה על דשא ירוק, ציוצים מגיעים מרחוק. ניוטון שקע בחלומות. שוכב בין שמש לירח, באפו נעים הריח, ניוטון שמח. בין ירוק ובין פרחים, בין עצי התפוחים. ישב, נשען לאחור, ונח. ואופס, הוטרח, מהעץ צנח, תפוח. ואופס, הוטרח, זה היה מהר כל כך. ניוטון את מחשבותיו האחרות שכח וחשב רק על התפוח שצנח על הקרקע במאונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך צונח תפוח במאונח? לא לצדדים, לא למרומים. נושר לו תפוח במאונח, לקרקע צונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך? ניוטון צפה בכוכבים, החל בחישובים. מצא וגילה ושיתף את כולם שיש כוח משיכה בעולם.